הנה קוסם רון פרש. הבאתי לכם סופגניות שטיגנתי לבד, והייתי מבקש שכל אחד מכם ייקח לו שקית עם סופגניה. למנהג השני של החג הוא כמובן דמי חנוכה. יש פה מספר מעטפות. באחת המעטפות ישנו פתק של 50 שקלים. זו המעטפה שזוכה. כל אחד בתורו צריך לנסות למצוא את המעטפה עם ה-50 שקלים. אם אתם מוצאים אותה, אתם פשוט זוכים בכסף, כן? וזוכים במשחק. אתם פה 4, נכון? ולי יש פה 5 מעטפות. תרבה בבקשה עברי. ואני יכול לקבל אותם? לפי הסדר הזה, המספר אותם מ-1 עד 5 ברשותך, כן? אוקיי. 1, דקה, הוא חושד 2, 3, 4, והאחרונה 5. אתה יכול לבחור מספר בין 1 ל-5? 3. הוא אמר 3, דקה אחת. אז קח את 3, אל תפתח, ברשותך. הילה, נשאר 1, 2, 4 או 5. 2. לא, אני רוצה את 4, אתה יודע מה? יפה, אני רוצה את 4. יפה. איתן, תגיד. 1. 1 זה היה ברור. והבחירה האחרונה היא שלך. כן. אנשים יגידו, מיכל, אם היית בוחרת אחרת, כל הקטע לא היה מצליח. את יכולה להחזיק את שתיהן? אוקיי. את 2 ואת 5. טוב. 5. קחו את המעטפות שלכם, כן? כן. תנערו אותם, כן? כשהפתק או הכסף לא יקרה, תתעשו ותוציאו בתוכו. יכולה להוציא בתוכו? ושימו לב 2, אני מחזיק ככה. מחזיק. עם המעטפה, עם 50 שקלים, אתם זכיתם? אם זה אצלי, אני זכיתי. אצלך זה ירוק. אצלך? לא, זה פתק חצור. אצלך זה כחול ואצלך זה אדום. עכשיו, זה או שהשפעתי לכם, או שלא רציתם 2, אבל יש פה מעטפה אחת עם 50 שקלים. עכשיו, זה לא נורא שלא זכיתם. כל אחד בא בהתחלה ובחר סופגניה. פתח רגע את הפתק שיצא לך. תראה, אצלך במעטפה שבחרת, פתק כחול? כחול. פתח את המעטפה, את השקית. יש שם סופגניה, תראה. יש שם סופגניה. כן, עם ציפוי. ציפוי. כן. כחול. כחול. אצלך היה אדום, תראי, הפתק שבחרת באופן אינטואיטיבי, תפתחי את הסופגניה הזאתי. יש כאן? טוב! יפה. ציפוי. אדום. אצלך היה צהוב, תראה, כן? האינטואיציה שלך אמרה לך לבחור, יש פה סופגניה עם ציפוי. צהוב? גדול. אני לא מאמינה. זה לא יאומן, אה? ירוק. חנוכה שמח. גדול. וואו. גדול. מה זה? זה רון פרש, באמת טוב.